הבאתי פה איתי את דרק, לא בגלל שהוא קלע הכי הרבה נקודות, שנייה, לא בגלל שהוא קלע הכי הרבה נקודות, כי יש הרבה שקולים נקודות. כי בעיניי הוא סמל שכל מי שמתחיל לשחק כדורסל צריך להסתכל עליו. איזה פרגון. איזה יופי. כי בעיניי, כי בעיניי, יש... ב-93 הוא הגיע, שחק בשפירה, מגדל העמק. שמונה שנים במכבי. שאומר, "Be like Mike." ואני תמיד שלא הולך לי, והיו לי הרבה ירידות, תמיד חשבתי, "Be like Derek." אז תחו דוגמה. On three. עוד חיבוק אחד. ויה, אירופה. למכבי תל אביב. תראו את הסינוק הזה, איזה יופי. ותראו את המלחמה של שם. אין רחמים היום. שרף נלחם שם, עם הכדור, שרף לשלוש לבטור, איך שלא תיקח את זה בסוף, דרק שרף יגיע עם השלושה. עכשיו דרק שרף הולך לשלוש, כן! דרק שרף, שלושה ששרף נגד ג'לגיר, כמובן. שרף הולך לשלוש, ואתה נכנס. שרף מקבל, שור! האם זה בא דרק? זה בא. שרף חוצי החוצה, דרק לשלוש, וזה טוב. שרף לשלוש, טוב! אז נכנסנו לברוצה יותר, הוא הולך לשלוש, טוב! שרף לשלוש, טוב! שלא, אבל מוצא, נותן עוד ניסיון לשרף. לא! פנה את שרף לשלוש, וזה נכנס! והכדור הולך לשרף, והולך פנימה! נתן שרף, פנימה! פנפט, אפמן ושפר. יש עוד שבע שניות לזרוק, ודרק לוקח את האחריות. הזמן עוזל מההתקפה הזו של מכבי, ומי לוקח את הזריקה? שעת לשלוש, וזה נכנס! השלשה הזו תביא את מכבי תל אביב לסלוניקי. 14 נקודות יתרון, 72-58, שער פנוי, והכדור צולל לו פנימה. שרף שער, עולה, ודורק, פנימה, לא יאמן! זה נכנס, זה נכנס, זה נכנס! איזה תירה משוגעת! לא יאמן, רבי, פשוט לא יאמן. שפר חוטף את הכדור. שרף עושה את הזריקה. עוד דרך כאן, מי שבאס? וצלת את דיסטין! יופי שרף! דרך עושה עוד שתי נקודות. כולם יודעים שאירופה צהובה, אירופה צהובה, אירופה צהובה. כולם יודעים שאירופה צהובה.